יש לי שיר שמעצבן אנשים, יש לי שיר שמעצבן אנשים, יש לי שיר שמעצבן אנשים, וככה הוא הולך הבטוננים. התפוחים היו על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי אוי כמה חבל על התפוח שנפל. 99 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 98 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 97 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 96 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 95 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 94 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. ביי! 93 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 92 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 91 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 90 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 99 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 88 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 87 תפוחים על העץ, אחד נפל והתפוצץ. אוי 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 כמה חבל על התפוח שנפל. 87 תפוחים על העץ. 87 תפוחים על העץ. איפה היא הלכה? היא הלכה!